سولان سولان غير خالد متسبيشي כל הכבוד נתנאל. כל הכבוד. כל הכבוד נתנאל. חברים, מי שבבעלותו קיה, קיה, 9-3, 0-5, 1-0-1, על הבית הזה. מיצובישי מספר 81. כל הכבוד לתנן. על מנת שהמשטרה לא כל הכבוד! איזה אלוף! איזה אלוף נתנאל! מה? כל הכבוד! אבא ראה אותך. אבי! תפה לאבא. אמא, כן. אחר כך, אחר כך. איך מה? איך היא יכולה לעלות? יש פה מישהו מדריך. כן, יש מדריך. אבל יש פה מדריך. נתנאל, עוד פעם?